אם האם שכל שלך מנטרל אותו. איך להגיע לאם שכל? על ידי שאתה מתווכח עם אנשים דתיים. למה זה עוזר לך שאתה מתווכח עם אנשים דתיים? מה זה נותן? כי כשאתה מתווכח עם אנשים דתיים, אתה מתחיל להתחרפן מהם. מתחרפן, בשלב... זה משהו יותר טוב, מדבר עם הקיר, כאילו, אתה מבקש ממנו, אתה אומר, אולי הוא לא מבין אותי. הדתי, אתה מדבר איתו, הוא דונה לך ולא הגיוני. זה עוד יותר גרוע. מה קורה? עכשיו, אם אתה נחוש לדבר עם אדם דתי, אתה בעצם רואה את כל ההתנגדויות שלו, ואתה אומר, אני חייב להבין למה הוא לא מבין אותי. ואז אתה מגלה איפה אתה דתי, איפה האחיזות שלך. ואז אתה אומר, אני חשבתי שהוא משוגע, אני עוד יותר משוגע. או לפחות כמו הוא משוגע, כי כמה שהוא נראה, אתה אומר, אמרנו לו א', הוא אומר ב', אתה אומר לו א', הוא אומר ג', כאילו מה, הוא לא רואה, הוא לא מבין, הוא לא שם איפשהו מה דבר מפורו. יש לו בדרך החיבור שלו להבין את המציאות, אחרת משלי. מדהים. יש לו את האקסיומות שלו, שעליו הוא נשען, אין דבר כזה אמת. כל מה שאני, מה שבאתי לומר, מה שבאתי, תקשיב. הוא בנוי, הוא אחרת. מה שבא, מה שזה, כמו שהיום היה מישהו בקבוצה שהתחיל להתלונן על אלה שאומרים שהם מבינים הכל, אבל שהוא התלונן, הוא התלונן באופן רציני, ככה זה נראה לפחות. עכשיו, אם אתה מתלונן על אלה שאומרים שהם מבינים הכל, אז למה אתה מתלונן? אולי אתה אומר לא נכון. אתה יודע מה אתה רוצה אומר, מה אני אמרתי ומה אתה אומר? מי דיבר עליך בסתם? אתה מסתכל עליה, אתה אומר... אני מסתכל עליך כתה שם פה. לא, לא אתה אומר, אמרתי הבן אדם אומר. כולם פה יושבים, שנייה, סליחה, כולם פה יושבים, אומרים איפה בא אין שכל. מישהו פה הבין מה זה אין שכל? את יודעת מה זה אין שכל? איך היא צריכה לדעת? לא הבנת. איפה אתה יודע, מאיפה אתה יודע? לא, אני אומר, את יכולה עכשיו יודעת, אני יכולה כאילו להיות שם? היא אומרת, היא לא יודעת, היא אומרת שהיא לא יודעת, זאת אומרת שהיא לא הבינה, היא לא שם. למה, אולי היא שם, אולי כבר שם. כן, כי יש 100% או אין שם. אתה מחליט לך, אתה אומר, כמוך, או שהגעת, או שלא... אז מבחינתך היא לא הגיעה, אז מה זה אומר? אתה לא יודע? אתה הגעת? אני לא יודע. אתה יודע מה זה? לא. אז זהו, אתה סתם אומר, אני לא יודע, אני לא יודע, המשפטים של טוקי. תקשיב, דבר איתי, מה אתה רוצה, מה בדיוק? דבר, מה אתה לא מבין, בוא נדבר דוגרי, מה אתה לא מבין מה זה אין שכל? כן. אז אני מסביר לך, הופ הופ, מסביר לך, הופ הופ הופ, רגע, לא, אתה שם, תקשיב, תעצור שנייה, תעצור, תעצור. קודם אמרת לי, אני אצא החוצה ואני אוכיח לך שאתה לא יודע מה יש בחוץ, שאתה לא בחוץ, נכון אמרת את זה? ואז אמרתי לך, לא, אני גם בחוץ ואני יודע. ואז אמרת לי, אם אתה אומר לי ככה, אין לי מה לדבר איתך, נכון? נכון אמרת את זה? יפה, זה נקרא שאתה נאחז בשכל. זאת אומרת, אני לא מוכן שאתה תגיד לי שאני לא צודק. אני אומר לך שאו שאתה מביא או שאתה שם, כאילו מי אתה שתגיד לי שאתה יודע מה קורה שם כשאני חושב שאתה לא יודע מה קורה? שנייה, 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 בואו נעשה שנייה סדר. כמו שדיברנו שיש חושים, אני יכול להבין אני קולט את החושים, אבל שנייה. אז אני יודע שכאילו השכל יכול לתעתע בי, והחושים יכולים לתעתע בי, והעיניים והראייה והכל, וזה מוגבל וזה הכל. בסדר. עכשיו אני שואל, אתה אומר כזה דבר. אני אתן לך תשובה אחרי הפסקה. בוא נעשה הפסקה, אני אסביר לכם את השאלה שלו, ואחר כך אני אתן תשובה אחרי הפסקה. הוא אומר כזה דבר. הוא מנסה להבין את האין שכל. עכשיו, הוא אומר כזה דבר, ואתה טעית טיפה בשאלה, אבל אני אסביר מה זה. הוא אומר, תראה, החושים, אני מסוגל לתפוס שהם טועים. אני רואה שולחן, אני עוצם את העיניים, לא רואה שולחן. אוקיי, מבין, זה אין חושים, זה יש חושים. עכשיו, אני מבין שיכול להיות שגם כשאני רואה את השולחן, אולי אין, דמיין את הרצפה ריקה, כאילו, דמיין את הרצפה, זאת אומרת, אני יכול לדמיין, הנה זה עם שולחן, זה בלי שולחן, אני יכול לדמיין שאני טועה. אבל מה זאת אומרת לדמיין את האין שכל? מה זאת אומרת שהשכל שלי טועה? מה זה אין שכל? נכון? מה זה אין שכל? אין חושים, אני מבין, מה אתה אומר? אתה רואה שיש קיר, אוקיי, אולי אין, אוקיי, בוא נדמיין שפתוח. בדמיון אני יכול לדמיין שיש פה ספייס. מה זה אין שכל, נכון? עכשיו נעשה הפסקה, נמשיך.